עכשיו קוראים סיפור של רבי נחמן. מעשה שהיה פעם מלך אחד והיה חוזה בכוכבים. המלך הזה כאילו היה אסטרולוג כזה, וראה שאם לא יקצבו התבואה בשנה זו עד זמן מסוים תתקלקל כל התבואה. הוא ראה שאם השנה הזאת לא יקצרו את התבואה עד תאריך מסוים, כל התבואה תתקלקל, והזמן היה קצר מאוד. ויעצו יעציו לקח קוצרים ולתן להם כל התענוגים וכל צורכם. אמרו לו, בוא תאסוף אנשים, תן להם כל מה שהם צריכים, כדי שיהיה להם רחבת הדעת לעבוד יום ולילה, כדי שיספיקו לקצור קודם הזמן. והם, והנה הם, אז כאילו אמרו, תן להם את כל התענוגות הכל, כדי שיקצרו קודם הזמן. והנה הם, עד רבה, התענגו בתענוגיהם ושחררו מציווי המלך. הם בגלל שהוא נתן להם כל מה שהם רצו, אז הלכו, אמרו, טוב, יאללה, עכשיו בואו, כאילו, זה משכחו שהם צריכים לעשות עבודה. עבר הזמן הנעל, ולא קצרו את התבואה, ונתקלקלה כל התבואה. לא ידעו מה לעשות, כי המלך יכעס עליהם עד מאוד. ויעץ להם חכם אחד עצה. היות שהמלך אוהב ציפור מיוחדת, ובזה שהביאו לו זה הציפור, אז על ידי הנחת רוח והתענוג שיהיה לו מזה, יכפר להם על הכל. אמרו לו, אמר להם, אין בעיה, תקשיבו, נכון שפישלתם, אבל המלך הזה אוהב יש ציפור מאוד מיוחדת, תביאו לו, יהיה לו כל כך טוב מהציפור, שהוא יסלח לכם על זה ש... אולם, להשיג הציפור, זהו קשה מאוד, אבל מאוד קשה להשיג את הציפור. למה? כי הוא שוכן על עץ גבוה. כי הציפור הזאת נמצאת על עץ מאוד גבוה. ולא היה להם סולם לעלות. והזמן קצר מאוד. נתן להם החכם, אז אמרו, טוב, אבל אנחנו לא יכולים לטפס לעץ, מה נעשה? נתן להם החכם שוב עצה, היות שהם הרבה אנשים. על כן יעמידו את עצמם אחד על חברו עד שהגיעו לציפור. אז אמר להם, בה, תעשו סולם, אחד יטפס על השני, שתגיעו לציפור. והתחילו לריב זה עם זה, כי כל אחד רצה שהוא יהיה למעלה וחברו תחתיו. כל אחד אמר, כמו נגיד, כמו שהוא שלוש מפלגות, שאמרו, בוא נתאחד ביחד. לא, אבל אתה רוצה רוטציה. לא, אבל אני רוצה... אני רוצה... יש לך 10 מנדטים, ולי יש 20, למה שאני אתן לך רוטציה? כי כל אחד רצה שהוא יהיה למעלה וחברו תחתיו. וכך, באמצע מריבתם, פרח הציפור וברח. ואז תוך כדי שהם רבו, הציפור למטה, שמעת, הציפור שמעת הרעש וברחה. ונשאר להם רק כעס המלך על התרשותם מקצירת התבואה כנל. זה מה שכתוב. עכשיו, אוקיי, זה הסיפור. עכשיו, רגע, אבל יש פה גם, פירוש. יש פה גם פירוש שהוא אחד הפירושים. והעניינו שהשם יתברך ברת האדם ונתן לו כל התענוגים וכל טוב כדי שיקצור את התבואה קודם שהיא תתקלקל. אבל הוא מתרשל על ידי התענוגים עד שנכשל בתבואה, שכבר נתקלקל ונפגע ממוחין מעוונות. זה מגניב, הסיפור לא... אולם, עדיין יש תקווה על ידי הציפור. מה זה הציפור? הציפור זה נקרא צדיק יסוד עולם. ובזה נתכפר להם הכל. כאילו יש ציפורי צדיק, שאם תשיג אותה רגע, תכף, לא, קודם כל בניית הפשט. יש צדיק, יש צדיק, שאם, כי הם הביאו את הפשט הדתי. כמה עומקים. הוא מגר, אלוהים נתן לך הכל. למה נתן לך הכל? כדי שתעבוד אותו. אתה במקום לעבוד אותו, משתמש במה שיש נגדו. או נגד עצמך. יש פתרון, יש ציפור, הציפור אתה צדיק. אולם על ידי המחלוקת והקינה שכל אחד רוצה להיות למעלה מחברו, על ידי זה מתרחקים בהם זוכים להיקשר לצדיק בדן הרגע. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר על הבן אדם, בוא נראה בתסך על שבדבר. זאת אומרת ככה, יש לך משימה לביצוע, ולא ביצעת אותה. אז אומרים לך, אוקיי, יש איזה ציפור. מה זה הציפור? הציפור כאילו יש איזה משהו, שאם תבין אותו, לא משנה כמה פישלת, כמה הרסת, כמה קלקלת, לא משנה, אין בה, יוציא אותך חוצה. אבל מה הבן אדם אומר? אבל אז הבן אדם מתחיל להסתבך עם עצמו עם הרצונות. אוקיי. עכשיו, אם אנחנו נחדד יותר, נגיד שבן אדם רע לו, אז אתה אומר, טוב, בוא נשיג איזה רצון אחד שלי ממנו כל כך טוב שיחפר לי לשאר. ואז הוא מתחיל להסתבך לעצמו, אבל איזה רצון אני אבחר? אני אבחר את הרצון הזה, אני אבחר את הרצון הזה, ואז הרצון מתחילים לריב, ואומרים להם, אבל תעשו שלום, תעשו שלום ביניכם, פתרנו את הבעיה, לא, אני רוצה יותר, אני רוצה... יש בתוך הבן אדם שני רצונות, הוא גם רוצה, גם לא רוצה. אז רואים, תעשו שלום, תגיעו לאיזה הסכם שלום, ולשניכם יהיה טוב. כל אחד אומר, לא, אבל למה שאני אוותר? כמו עם הפלסטינים וישראלים, זה תמיד אותו דבר, אומר, למה שאני אוותר קודם? בוא נשבור אותו קצת, ואז. ובסוף, בדרך כלל, הם מגיעים להסכם שהם היו יכולים להגיע מלכתחילה, רק שהם הגיעו אליו אחר כך אחרי שהם ראו. כזו. אבל בכל מקרה, מה המוסר הסכם? שבגלל שהם כל כך כאילו התווכחו מי יהיה למעלה, בסוף, גם הלך הציפור, וגם מישורים הבאה של הכס של המלך. הבנו את הסיפור. אבל הציפור פה מסמן גם את השכל. הציפור מרמזת על הדבר, שאם יהיה לך אותו, לא יהיה חסר לך שום דבר.
תהיה בערדות. כן, והסיבה שאתה לא מגיע אליו, זה בגלל שאתה אומר, טוב, אז למה שאני אלך לפה? אז אולי אני אלך לפה, אולי אני אלך לפה, אולי אני אלך לפה, ואז אתה לא פה ולא פה. לכן אמרו, טוב ציפור אחת ביד, מה ש...